שלום, הייתי השבוע בבית חולים שיבא והם חיילים בשיקום, פצועים והיה שם מפגש שזה חיילים של פלוגה קשור מעיני כמה מילים מדבר, מספר להם מפי שהפלוגה אפילו ניצלה בנס שבא דרך אחד מחיילי הפלוגה אומר הם היו באיזה מבנה, המחבלים ירו טיל נ"ט, נפרץ הקיר וחלק ניכר מהפלוגה נפצע. היינו כולנו בחיים, אבל הסכנה הייתה ברורה שדרך הפרצה בקיר ירו עוד כדורים בלי סוף, ממש שרקו שם הכדורים, והיה ברור שזה עניין של זמן עד שעוד טיל ירו עלינו, וזה היה באמת מסוכן. ואחד הבחורים שם התעשת, קם, סחב מקרר, שם אותו בפרצה, איך שהוא מיוחד בפרצה, הם יורים שוב טיל נוטט, והטיל נעצר במקרר והתפוצץ בתוכו, ואנחנו ניצלנו. ואז הוא הספיק להזיק אנשים ופינה אותנו. ברוך השם, כולנו חיים וקיימים. זה פצוע פה, זה פצוע שם, אנחנו נזכרים. אותו בחור, אני פגשתי אותו כמה ימים קודם. הוא אמר לי, הרב, אני רוצה לספר לך כך וכך קרה, סיפר לי את זה בצניעות כמובן, לא סיפר לי מה ש... אבל הוא סיפר לי שתוך כדי שהוא... רץ, וכדורים שורקים, וזה ממש מסירות נפש. הוא אומר, לא זכרתי כלום חוץ ממה שכתוב בסידור. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, והבדלנו מן הטועים, הוא יפתח ליבנו בתורתו, וישים בליבנו אהבתו ויראתו, לעשות רצונו, לעבודו ולבב שלם. בסידורים כתוב, בחלק, יכוון למסור נפשו לקדושת השם יתברך. הוא אומר, אני זכרתי שזה כתוב בסידור, ואמרתי את זה ככה כל הזמן בלופ. למה זה קשור? אמרת, תתבונן. וגם אני ככה אחר כך בזכותו התבלנתי יותר בלמה. הוא אומר, מה כתוב פה? אל תעשה, תעבוד סתם, תהיה מכוון, לא ניגע לריק, לא נדלווה עלה, תהיה מכוון, כל מטרתך להגדיל שמו של השם בעולם, שהעולם יתמלא מאור השם, מברכת השם, משמחת השם, משלום השם, עושה שלום מרומה, עושה שלום עלינו, ויתם קדושים כי קדוש אני, שכל השפע האלוקי יהיה פה, זה מטרתנו, את זה נעשה, נביא את האור יגורש החושך.